היי חברים, כאן בר מחברת להב. היום מעביר לכם הדרכה על פירוק והרכבה של אקדחים מסדרת האלקט. לפני שנתחיל אני אקח את האקדח, אני אפרוק אותו, נוציא מחסנית, נוודא וידוא פיזי ויזואלי, נוודא שבית הבליעה נקי מתחמושת ונקירה לכיוון בטוח. עכשיו אפשר להתחיל. טוב חברים, אז השלב הראשון בפירוק הוא לקחת את המחלק לאחור ולעצור אותו בעזרת עצר המחלק שאותו הרמתי כלפי מעלה. פה יש לנו את מנוף הפירוק שלנו ואנחנו מרימים אותו. עכשיו אשחרר את המחלק, אבצע נקירה והמחלק יוצא לנו. הקפיץ המחזיר, אני מסיר אותו, בעצם הוא ישב לי על המגרעת באזור הזה. מוציא גם את הקנה. וזה הפירוק הבסיסי שלי, זה הפירוק אותו אני צריך בכדי לבצע תחזוקה שוטפת של האקדח. עכשיו בעצם נבצע הרכבה, אני לוקח את הקנה, מחזיר אותו אל הצינה, את הקפיץ המחזיר גם כן מחזיר ומושיב אותו על המגרעת שראינו מקודם. המחלק יתלבש לי על המסילה הקדמית ולאחר מכן על המסילה האחורית. עוצר לאחור ומחזיר את מנוף הפירוק למקומו המקורי הבסיסי. משחרר, נוקר והכלי מורכב.